עכשיו אנחנו הולכים לדבר על הדרקון הכחול. קוראים לו בעצם דרקון אש. עכשיו הדרקון אש יש לו כישרון נדיר, הוא רשאי להרכיב על גבו חייל עץ, ועוצמתם נהיית כאחת. החייל יכול לרדת ולתקוף כשירצה. בנוסף, הדרקון יכול לעבור מעל מים ומעל החיילים. קחו בחשבון, מאז מימי קדם דרקונים תמיד היו באגדות שיש אנשים שיכולים לרכב על דרקונים. במקרה הזה, סתם לדוגמה, הקשת העמית שלי רוצה לרכב על דרקון. עכשיו שימו לב, מאוד חשוב לציין, רק חיילי עץ יכולים לרכב על דרקון. מאוד חשוב. אי אפשר לרכב על הדרקון עם חייל ברזל או זהב, כמו זה למשל. אתם יודעים מה יקרה לדרקון אם יישב על הטור ענק כזה? הדרקון לא יצליח להמריא אפילו לשמיים. אז לא. הדרקון מרכיב על גבו רק חיילי עץ. חייל עץ עומד על הדרקון, והדרקון יכול להתחיל לנסוע ולזוז. עכשיו בואו נעבור ונגלה כל מיני סודות על הדרקון אש הכחול. דבר ראשון, במידה והדרקון אש שלי, הכחול, תוקף את המכשף האפל, יש לו טווח של 2. שימו לב, טווח 2, 1, 2. אני יכול להגיע בטווח אל המכשף האפל ולתקוף את המכשף האפל לא רק עם עוצמת הדרקון, אני מחבר גם את עוצמת הקשת וגם את עוצמת הבסיס של הקשת. זאת אומרת שלדרקון שלי יהיה 14 נזק בסיס פלוס 5 קוביות. עכשיו גם אם אין לי קשת ויש לי במקום קשת, סתם לדוגמה, בת ים על הדרקון, שהטווח של הבת ים 1, אני עדיין יכול לתקוף את המכשף מטווח של 2. אפילו אם הטווח של החייל עץ שעומד על הדרקון יש לו טווח פחות מ2, הוא אוטומטי מקבל את הטווח שיש לדרקון, טווח 2. במידה הזאת יהיה לדרקון תוספת של 2 קוביות בשביל הבת ים, ועוד נקודה 1 לעוצמת בסיס, אז הדרקון שלי יגלגל 6 קוביות ועוד 11. שוב, כל פעם שהדרקון התוקף, או אם הוא הנתקף, הוא זכאי לצרף את עוצמת הקוביות ועוצמת הבסיס של הגיבור שרוכב עליו. במידה והדרקון שלי רוצה להרים על גבו חייל, הוא יכול לעשות את זה או בתחילת התור שלו לפני שהוא זז, או אחרי שהוא זז. הוא לא יכול לזוז קצת, להרים חייל ולזוז עוד קצת. למשל, אם אני רוצה להביא את הדרקון לתקוף את העיר של החיים מתים שנמצא כאן, מדובר בעצם בעיר של שערי אור, אני לא יכול להזיז את הדרקון שלי, 1, 2, בוא תעלה עליי אביר, מהר תעלה עליי, מצוין, עכשיו בוא נמשיך לזוז, 3, 4 ובוא נתקוף מטווח של 2, 1, 2, אי אפשר לעשות את זה, האביר לא יכול לעלות על הדרקון באמצע, האביר יכול או לעלות על הדרקון בתחילת התור שלו התזוזה, למשל לעשות 1, 2 ואז הדרקון יזוז 4 צעדים, 1, 2, 3, 4, או שהאביר יהיה יכול לעלות על הדרקון אחרי שהדרקון זז. למשל הדרקון יעשה 1, 2, 3, 4 ואז האביר יזוז עם הצעדים שלו 1, 2 יעלה על הדרקון ואז הם יתקפו ביחד את העיר שערי אור. אל תשכחו, זה שלאביר יש טווח 1 זה לא משפיע, מה שמחשיבים זה הטווח של הדרקון שזה 2, 1, 2 וההתקפה שלהן תהיה העוצמה המשולבת גם של הדרקון וגם של האביר יחד, שסך הכל זה 15 נקודות, עוצמת בסיס, ועוד 6 קוביות. עכשיו, כאשר אנחנו שוקלים את זה, חשוב לציין שבמידה ועכשיו תחילת תור למשל, החיילים יכולים לעלות על הדרקון, סתם לדוגמה, אני רוצה להזיז אותו, הוא יכול לעלות 1, אני עולה על הדרקון, 2, אני יורד מהדרקון, 3, אני הולך לעיר. והוא יכול לעשות אותו דבר, אני אגיד, רגע, אני גם רוצה לעבור מעל הדרקון. 1, 2 רוכב על הדרקון, 3 יורד מהדרקון. זאת אומרת, בעצם אחד הדברים המיוחדים בדרקון, זה שחיילים ידידותיים, כל עוד הם חיילי עץ, כמובן, הם יכולים לעבור דרכו על ידי לעלות על גבו ולרדת ישר. זה בסדר גמור. יש עוד כל מיני דברים מגניבים שאפשר לעשות עם הדרקון הכחול, דרקון האש. סתם לדוגמה, אני יכול ישר לגייס בת ים ולהניח את הבת ים על גבי משבצת העיר, שזה כמובן אדמת בר נבו, ולהניח את הבת ים על גבי דרקון האש, בטענה שהיא עכשיו רוכבת עליו. הדרקון הולך לזוז 4 צעדים, כי זה הצעדים שלו. 1, 2, 3, 4. עכשיו הבת ים יכולה להחליט, אני ארד עכשיו מהדרקון, והיא יכולה לזוז גם 1, 2, 3, 4, ולעמוד ישר על העיר של החיים מתים, מכתש געש. שימו לב, אני יכול במיידית עכשיו לתקוף את העיר של החיים מתים. כל מה שעשיתי זה בניתי דרקון, ושמתי עליו בת ים, הזזתי את הדרקון קדימה, והורדתי את הבת ים מעליו, ועכשיו יכולה לתקוף את היריב.
חיילים יכולים להיבנות על הדרקון חופשי, ואז הדרקון יכול ללכת, והחיילים יכולים פשוט לרדת מהדרקון, והשאר לתקוף את עמדות היריב, באופן מצוין להפליא. לעומת זאת, משהו שאי אפשר לעשות, אם אני מזיז את הדרקון שלי קודם, 1, 2, 3, 4, בואו נתקוף קודם כל את המכשף האפל, ואני תוקף את המכשף האפל. ברגע שאני תוקף את המכשף, העוצמה של הדרקון ובת ים מתחברת כאחת, אני מנתח את המכשף, הוא יוצא מהמשחק. עכשיו, הבת ים שלי עוד לא זזה בעצמה, היא יכולה לרדת מהדרקון ועוד לעשות 5 צעדים. 1, 2, 3, 4. אני יכול לעמוד שוב על מכתש געש, אבל לתקוף, אני כבר לא יכול לתקוף, כי הבת ים כבר השתמשה בפעולת התקיפה שלה, יחד עם הדרקון, כדי לנצח את המכשף. אז שוב, היא יכולה לרדת וללכת, אבל לתקוף, היא כבר לא יכולה לתקוף. ממש כמו שהדרקון שלנו יכול להרכיב חיילים או לפני שהוא זז או אחרי, אותו דבר חיילים שעומדים על הדרקון, למשל אם אני מזיז את האביר עושה 1, 2 כדי לרכב על הדרקון, ועכשיו הדרקון יכול לזוז 1, 2, 3, 4, האביר למרות שנשאר לו עוד צעד אחד הוא כבר לא יכול לזוז. ברגע שהאביר צעד ועלה על הדרקון, בזה נגמר תור הצעדים שלו והוא לא יכול להמשיך ולהשלים את הצעדים שנשארו לו. מה שכן הם יכולים זה לתקוף. האם הדרקון שלי יכול לשאת על גבו חיילי יריב? סתם לדוגמה שהיריב יעמוד עליי ואני אטייל עם הדרקון ואז היריב ירד כביכול. הדבר הזה הוא בדרך כלל לא אפשרי ואי אפשר לעשות אותו. מה שכן, במידה ואתם משחקים 2 נגד 2, כמו למשל האורקים יחד עם בני האדם נגד שומרי היערות והחיים מתים, אם אתם משחקים יחד אז כן יהיה אפשר להרכיב חייל יריב על גבי הדרקון ואז לזוז איתו, וכמובן החיילים של הידיד ירדו. אבל שוב, זה רק במשחק של 2 מול 2, זה בדרך כלל לא תופס במשחק, בטח לא אם זה 1 מול 1, או כולם נגד כולם, אי אפשר להרכיב על גבי הדרקון חייל של יריב. במידה ולדרקון שלי יש חייל שרוכב עליו, גם אם הוא המותקף, בוא נגיד הוא מותקף על ידי המכשף האפל כאן, גם אם הוא המותקף הוא זכאי להוסיף את עוצמת הבסיס והקוביות של האביר שרוכב עליו. אפילו יותר מזאת, במידה ויש לכם מגן דוד תחת בעלותכם, אתם זוכרים מה עושה מגן דוד, כן? הוא מעלה בתוספת של +2 את העוצמה של כל הגיבורים שלכם. אז אם יש לי חייל שעומד על גבי מגן הדוד, אז חשוב לציין שלא רק הדרקון יקבל +2, גם האביר יקבל +2. זה אומר שלאביר יהיה עוצמת בסיס של +7, ולדרקון יהיה עוצמת בסיס של +12. יחד 7 ו-12 יש לכם פה 19 נקודות של עוצמת בסיס, שזה מאוד מאוד חזק. קחו בחשבון, המגן דוד יוסיף +2 גם לרוכב וגם לדרקון עצמו יחד, באופן כזה שמאוד מאוד קשה להביס וינצח כמעט כל חייל יריב שבדרך. פום! תשתמשו ותשחקו היטב בדרקון חברים, ואתם הולכים להיות אלופים, פשוט אלופים, במשחק שבטי זבריוס.